ימינך תדיר צרוע קבל רינה עמך סגבנו תארנו אנא בכוח גדולת ימינך תדיר צרוע קבל רינת עמך סגבנו תארנו לגיבור דורשי חוקך כבבה שולם רחם תארנו רחמי צדקתך תמיד גונן חסין קדוש ברוב טובך נהל על ידיך יחיד גאה למחפש זוכה קדושתך שרתנו גבר ושמע צעקתנו יודע גדולת ימינך תדיר צרוע קבל רינת עמך סגבנו תארנו נורא שרתנו גבר ושמע צעקתנו יודע אבל ממש הוא היה ישן, בן שם את הראש כמה דקות, קם כמו חדש ללימודו. מה שאני זוכרת מאבא זה תמידת החסד, הכנסת האורחים, כיבוד הורים. כיבוד ההורים שאצלו מעל הכל. את הדבקות בקיום המצוות. היינו יורדים לעשות לקידוש כל שבת. אני זוכר אותי הולך עם אבא יום אחד ואנחנו נכבה שם החשמל חדר מדרגות ואנחנו מחפשים איך להגיע אליה הביתה לדפוק כדי שנוכל לעשות. אסמה, והייתי אצל הרב שרבי עם אמא. הוא נתן לי קמיה זה נקרא, קמיה לבלוע. ובאתי הביתה ואבא מה עשה לי? הוציא לי מטבעות ודבש ושוב, קנה אותי בכל הדברים הכי טובים שיכולים לי. מה שאני יודע שאצלי אבא כבר התרכך, הוא לא היה קשוח איתי כמו שהוא היה עם כולם. להתקדש שמי רבה בעלמא דיברה חירותי וימליך מלכותי ויצמח וקנה ויקרב ושכם המלך ברחמיו יחמול עליו גילה ואלה בשלום נשכבו יש שלום כל שלום הולך בחמור